אז איך בונים את ה-flow chart, את התרשים זרימה לפעולות של מחלקה? נכנסים קודם כל ל-Cloud, יש לי חשבון משלי, מכניסים בו שאלה, כן? יש מחלקה ואני רוצה לקבל את התרשים זרימה של המחלקה. כמובן, על מנת Cloud יבין במה מדובר, נכנסים לאיזושהי מחלקה, יש לי פה אפליקציה עם הרבה מחלקות, אז אני פותח מחלקה שיש בה הרבה כל מיני פעילויות ופעולות ולחיצות וכל מה שיש, פשוט עושה העתקה של כל הקוד ומוסיף קוד לכאן. ומבקשים מבינה מלאכותית לבנות לנו את התרשים הזרימה. אנחנו מקבלים קוד מיוחד של flowchart וגם תמונה, כמו שאתם רואים, של flowchart. מקבלים גם את ההסברים, מה יש וכולי וכולי וכולי. flowchart אנחנו מקבלים בשתי צורות. כרגע זה צורה של preview, זאת אומרת בדיוק מה שאנחנו רוצים, אפשר להגדיל את זה, להזיז, לראות שזה כל מה שאנחנו הכנסנו בתוך מחלקה, ממש ממש בצורה יפה. הבעיה היא שאם אנחנו נלך לאייקון הזה download to file, אז מתברר שהוא שומר את זה בפייל בפורמט mermaid, ממש לא מתאים וממש לא כדאי. שימו לב שמעל ה-flow chart שלנו, flow diagram, כמו שאתם רואים כתוב פה, יש עוד אופציה. אנחנו יכולים לקבל את הדיאגרם בצורה כזאת, שמי שרוצה יכול לשבת ולהבין מה כתוב פה, אבל לא כל כך משנה. אחר כך אנחנו הולכים ופותחים תוכנה באינטרנט, אתר, כן? שגם כן יודע לעשות אותו דבר. אם אנחנו מכניסים פה קוד, אז הוא בונה לנו את ה-flow chart. מצוין. מצוין. אז צריך כמובן להירשם, זה נקרא mermaid live editor וכולי וכל מיני דברים כאלה, כן? לא כל כך משנה. העניין הוא שאנחנו יכולים להחליף פה את הקוד, ואז כמובן לקבל בהתאם לקוד את הדיאגרם. לכן אני חוזר ל-Chat Cloud GPA, כן? עובר פה לקוד, ופשוט בלחיצה על הלחצן הזה מכניס את הקוד לזיכרון, הולך לאותו אתר, צריך לעבור שם איזשהו רישום פשוט, Ctrl A, מוחק, Ctrl V, קצת זמן, ואנחנו מקבלים בדיוק אותו flowchart, אבל הפעם יש לנו פה אופציה נוספת. האופציה כאן היא שאם אני נכנס לאפשרויות שלי, איפה אני הייתי? כן. הנה יש פה action. מצוין. כמו שאתם רואים, יש לי פה אפשרות copy image to clipboard. כן. אז אני לוחץ למשל PNG. יש פה גם פורמטים אחרים. ויש פה אפשרות לדאונלוד. הנה אייקון. אני לוחץ. והוא הולך ומוכן לשמור לי את הדיאגרמה שלי בקוד בפורמט של PNG, כן, אני יודע, דוגמה, בתוך דוקומנטס או באיזה תיקייה אחרת שאתם רוצים, אני עושה save וזהו,
אין לי כבר צורך בשום דבר, כי עכשיו אני יכול לפתוח, אני יודע, קובץ וורד, לפתוח קובץ וורד ולעשות הוספה, תמונה ממכשיר הזה, הולך לדוקומנטס, כן, הנה, קובץ שלי, אינסרט, בבקשה. אפשר להגדיל, אפשר להקטין, אפשר למשל לגזור ולהכניס את זה במקום ישר לוורד, כן, אפשר להיכנס לתוכנה, לעיבוד גרפי, אני למשל משתמש בתוכנה PaintNet, Ctrl N, הוא יוצר לי קובץ ומעתיק לתוכו, כנראה זה לא כל כך היה טוב, בסדר גמור, אז בואו נלך לדוקומנטס, דוגמה, כן, אפשר לפתוח את הקובץ, אבל בכל מקרה זה צריך לשמור. טוב, בואו נפתח את הקובץ, אם צריך, כן, דוקומנטס, הנה קובץ הזה, פותחים אותו, אפשר פה לעשות גזירות, זה כבר עניין של עבודה עם בסיס נתוני, עם עיבוד תמונות, כן, מקבלים תמונה יותר מתאימה, אפשר להגדיל אותה, להקטין אותה, לשנות גודל, זה כבר עניין אחר. כמו שאתם רואים, לא ממש סיפור גדול. זאת אומרת, סך הכל 3 שלבים. שלב ראשון, להיכנס לקלאוד, כן? לבקש ממנו, לכתוב לו, יש לי קוד מחלקה ואתה צריך לבנות תרשים זרימה עבורה, זאת אומרת עבור המחלקה בצורה של דיאגרם, כן? אני בדרך כלל כותב דרך אגב ברוסית, בגלל שהוא לא מתבלבל אז בין מילים באנגלית ומילים בעברית, כמו שקורה פה, כמו שאתם רואים, אבל גם עם עברית הוא מסתדר מצוין, דרך אגב אחר כך אפשר מכאן להעתיק את ההסברים, לבקש ממנו לפרט הסברים, וכו' וכו' וכו'. בכלל, דבר שני, להיכנס לתוכנה הזו, מימדליב, אתם יכולים להירשם בה, זה חינמי, כמובן זה מוגבל חינמי, אבל מה לעשות, אם יש לכם אולי תוכנה אחרת שיכולה להפוך את הקודים לתרשים ומתרשים לשמור קובץ במבנה אחר, בפורמט אחר, אז גם כן אפשר להשתמש, זה כבר לא חוכמה גדולה. תודה.